Bernard, c'est le plus sérieux, ramène. Voilà. Et il le met dans l'eau. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו. תיקחו את תרומתי. דבר אל בני ישראל, ויקחו לי תרומה. אומר רש"י, פסוק ב'. ויקחו, כן, פסוק ב', ויקחו לי תרומה. מה זה ויקחו לי? אומר רש"י, לי לשמי. מה זה ויקחו לי? לשמי. מה רש"י, מה הפריע לרש"י, מה רש"י מחדש כשהוא אומר לי לשמי? רש"י רוצה להגיד קודם כל, כשכתוב בתורה לי, זה לא סתם לי. לי זה בא לומר שכשאדם מתנדב, הוא צריך להיות במחשבתו, כן? עם המטרה של התרומה. המטרה היא יותר חשוב מהחומר. אתה מביא כסף, אתה מביא זהב, אתה מביא תכלת, ארגמן, כל הדברים המפורטים פה. המחשבה, הרצון שלך כאן, זה עיקר השראת השכינה. הרי ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, העיקר השראת השכינה זה לא החומר. זה לא בגלל שאתה עושה מבנה כזה שהשכינה שורה, אלא כמה לב יש וכמה נפש יש בדברים שאתה מביא. ויקחו לי. עכשיו, בשפתי חכמים, תסתכלו, הוא אומר שלרש"י היה קשה, מה זה תיקחו לי? מה אפשר לתת לקדוש ברוך הוא? תיתנו לי, אבל זה שלו. ככה היה קשה, ככה שפתי חכמים רוצה להגיד, כן, שלמה כתוב לי? כי לכאורה מה זה שייך לתת לקדוש ברוך הוא, כאשר הכל שלו גם אתה שלו. אז מה זה לתת לו? אז לכן תסתכלו שפתי עיקר שפתי חכמים, דעה כל העולם ומלואו שלו. אם כן, כשאתה אומר תיתנו לי, זה לא שאני נותן לך, כי אני לא יכול לתת לך כלום. כן? כשכתוב ויקחו לי, אין הכוונה תיתנו לי, כי אף אחד לא נותן לקדוש ברוך הוא, כי הכל שלו. אז אם כן, מה זה ויתנו לי? אגב, זה לא במובן של תיתנו לי, תעבירו אליי, אלא במובן של לי, של לשמה. זאת אומרת, השפתי חכמים רוצה להסביר מה היה קשה לרש"י, שהוא צריך להגיד לי לשמי. מה זה לשמי? כי זה לא יכול להיות במשמעות תיתנו לי, כאילו תעביר ממך אליי. כי אין דבר כזה, היות והכל הוא של הקדוש ברוך הוא. אלא הכוונה היא שאתה מכוון שהדבר הזה יהיה לכבוד המקדש, לכבוד שמיים. ואנחנו הסברנו שאדרבה, זה הדבר העיקרי בקורבן, כמו שהבאנו אתמול בשיעור על קין והבל. הקדוש ברוך הוא שעה אל מנחת, לא כתוב אל מנחת הבל, אלא אל הבל ואל מנחתו. עיקר הקורבן זה הבל, והקורבן זה בא להיות איזה מין פעולה חיצונית שאפשר להכניס שם את הנפש של האדם. אז הלי הזה לשמי הוא מאוד מאוד חשוב, כן, אפשר, אז זה עיקר העניין של בניין המשכן. אז דבר בני ישראל ויקחו לי תרומה. מה זה תרומה? הפרשה. מה זה תרומה? הפרשה. לכאורה זה לא מדויק. כי מה זה תרומה? מה השורש של המילה תרומה? רום. רום זה עוטר. זה אלווה, להגביה. אז אם כן, אז רש"י בא ואומר תרומה, הוא אומר הפרשה, כי הוא רוצה להגיד שזה לא במשמעות שאתה צריך להרים דברים, אלא הפרשה, יפרישו לי מממונם נדבה. למה רש"י צריך להגיד לי דבר פשוט, כן? מה זה תרומה? תפריש. כי המילה תרומה במקומות אחרים, מה זה? זה תרומה בהלכות קורבנות, מה זה תרומה? כאשר יורם, זה להרים את הקורבן. יש תנופה ויש הרמה של הקורבן. אז אולי פה תרומה זה במשמעות של איזה פעולה שצריך להרים? לא. רש"י מסביר שתרומה זה לא משמעות של להרים, אלא כל פעם שאדם מפריש משהו ממשהו זה נקרא שהוא מרים.
כי להפריש זה להוציא דבר. להוציא דבר זה פעולה של להרים. למרות שכאן אין מצוות להרים. אם אני נגיד מפריש על שולחן, כן? זה גם עיקרי תרומה. למה? כי כל תרומה זה רעיון של להוציא דבר מתוך הכסף שלי, מתוך הזהב שלי, אני לוקח דבר, לכן קוראים לזה תרומה. לכן רש"י מסביר, תרומה הפרשה, יפרישו לי מממונם נדבה. זאת אומרת, רש"י רוצה להגיד כאילו זה לא המשמעות הליטרל של המילה תרומה, שזה לשון רום, אלא c'est une expansion de la notion de, comme en français aussi, il y a lever et enlever. Alors, enlever, c'est pas toujours Élevé. vers lever. Il y a élevé, enlevé, élevé. Prélevé. Poser, Il y a élevé. prélevé. Poser, élevé. Alors maintenant, ça c'est quoi ici? C'est prélever. Prélever, c'est pas toujours faire l'action de lever. גם ממש בצרפתית. ואת המילה תרומה זה רום, זה comme lever, אבל פה זה במשמעות של prélever. אז זה יצא טוב עם הצרפתית. מקבילות. נמשיך. סליחה, זה לא מעריך בשביל לתת לקדוש ברוך הוא, זה pas יפה, אבל עכשיו זה יפה, כן, ברוך אומר כאן, ברוך הוא, שמה? שזה משלים את הרעיון הקודם, כיוון שאמרנו שצריך לתת לשם השם, אז נאמר בלשון של תרומה שיש כאן, התורה לא אמרה תפרישו, למה כשאתה רוצה, יכלה להגיד מילה אחרת, היא בחרה להגיד תרומה, כי זה ממשיך הרעיון שתעשה את הדבר לשם שמיים. אז זה כאילו אתה מעלה את זה למעלה, זה יפה. זה משלים פשט, פשט עמוק. כן? ידבנו ליבו, נגמור ברש"י אחד קצר, ידבנו ליבו, לשון נדבה. לא, לכאורה זה פשוט. ידבנו ליבו, מה רש"י מחדש? מה רש"י רוצה להסביר בזה? והוא לשון רצון טוב. קודם כל, מה זה ידבנו ליבו? זה רצון טוב, כן? והוא לשון פייסנט. פייסנט, l'ancien français, allez, les messieurs. Apaisement. Les François. Apaisement. Apaisement peut-être, oui. Oui. Ouais, plutôt dans ce sens-là. כן? אז בלעז, ומה לרש"י היה קשה? כי היה, הרי נדבה, יש את האות נון. Un présent, un présent. Non. Ça peut être présent, mais il manque le resh. Le rêche. En ancien français, il manque le Il n'y a resh. pas un dictionnaire de l'ancien français qui peut nous aider parce qu'on est souvent on a souvent- Non, mais c'est à nous de le faire au dictionnaire. Je viens plus. Avec Alenia, j'ai dit. Je vais jamais à